טוב, כמו בממשלת פרטאץ' קלאסית, כמעט 11 בלילה, וחברי הכנסת בוועדת הכספים, אני יושב בוועדת הכספים, קיבלו את הכספים הקואליציוניים, את הפריסה של איך הביזה קורית, איך כמעט 14 מיליארד שקלים מתפזרים על איזה סעיפים. עכשיו הם קיבלו את זה ב-10 ומשהו, הם אמורים ללמוד את זה, להסתייג לזה, ועוד אולי גם להצביע על זה היום. הכל שכולם פה אפוצים גמורים, אף אחד כבר לא מבין על מה הוא מצביע, על מה הוא חותם, מה הוא קורא, פשוט שוד, אין מילה אחרת. אז אני ניצלתי את ההפוגה, יש עכשיו הפוגה בהצבעות בתוך הוועדה, ולקחתי את המסמך שהם קיבלו. אחד החברי כנסת הביא לי אותו, ואני אעבור איתכם על סעיפים נבחרים, איפה שודדים לנו את הכסף, לאן שודדים לנו את הכסף. אז קחו כמה סעיפים. בירור יהדות, סעיף שנקרא בירור יהדות, הולך לקבל כמעט 5.5 מיליון שקלים. מרכז מורשת גוש קטיף הולך לקבל 4 מיליון שקלים. מרכז מורשת גנדי הולך לקבל יותר מ-20 מיליון שקלים. תחזוקת מנהרות הכותל 3 מיליון שקלים. פעולות טווח ארוך ברובע היהודי עוד 2 מיליון שקלים. יום ירושלים עוד 15 מיליון שקלים. מורשת עוד 20 מיליון שקלים. חיזוק הזהות היהודית עוד 281 מיליון שקלים. פעילות המנהלת לזהות יהודית עוד 24 מיליון שקלים. תרבות יהודית עוד 12 מיליון שקלים, ואז עוד פעם תרבות יהודית עוד 8.5, ואז עוד תרבות יהודית עוד כמעט 100, גרעינים משימתיים שזה גרעינים דתיים עוד 75 מיליון, זהות יהודית עוד 78 מיליון, עוד גרעינים משימתיים עוד 120 מיליון, סיוע לרשויות המקומיות בשמירה על שטחי C ביהודה ושומרון עוד 75 מיליון כמעט, מדרשות ליהדות וללימודי ארץ ישראל עוד 25 מיליון, החטיבה להתיישבות עוד 400 מיליון על הפאדי, מרכזים להעמקת החינוך, עוד 23 מיליון, פרויקטים לחיזוק הזהות היהודית, יש להם קטע כזה כל הזמן לחזק את הזהות, אולי יש להם בעיה עם הזהות שלהם, כל הזמן צריכים לחזק אותה, עוד 10 מיליון, הנחלת מורשת הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה, עוד 5 מיליון, משפט עברי, אף אחד פה מהחברי כנסת לא ידע להגיד לי מה זה אומר בכלל, עוד 6 מיליון, אבל 6 מיליון יש לתת לו, ועד מקומי חברון, עוד 2.5 מיליון, מענק ביטחוני מיוחד לרשויות יהודה ושומרון, עוד 20 מיליון, תלמידי ישיבות הסדר, עוד 12 מיליון. מה עוד יש כאן? מכוני מחקר תורניים, עוד 5 מיליון. פשוט מחירת חיסול, זה בית זונות, סליחה על זה, אין מילה אחרת. פעילויות תרבות חרדית, עוד 100 מיליון. תוכנית מורשת הגברת והעצמה, סולידריות מדינת ישראל והזהות היהודית, עוד פעם זהות יהודית, עוד 30 מיליון. החינוך העצמאי, שזה חרדים, בטיחות בדרכים, עוד 8 מיליון. תגבור החינוך החרדי במוסדות הפטור, זה המוסדות שלא לומדים לימודי ליבה, והולכים להקריס את מדינת ישראל, עוד 160 מיליון, קולות קוראים בחברה החרדית, עוד 225 מיליון. תמיכה במוסדות ציבור בתחומי הדרכים, מענק, לא מעניין, כסף קטן, גרעינים תורניים, עוד 50 מיליון. הגדלת הסבסוד במסגרת תוכנית צהרוני ניצנים שאינם רשמיים, זה גם המוסדות החרדים שאינם רשמיים, שמדרדרים את המדינה שלנו, עוד 65 מיליון, מענה תקציבי למאפיינים הייחודיים של החינוך הממלכתי דתי, עוד 86 מיליון, עוד פעם, עוד מענה תקציבי למאפיינים הייחודיים של החינוך הממלכתי דתי, עוד 40 מיליון, עוד חינוך ממלכתי דתי, עוד 27 מיליון, עוד חינוך ממלכתי דתי, עוד 20 מיליון, לא יאומן פשוט. תמיכה בתרבות יהודית חרדית, עוד 187 מיליון, תשתית ושיפוצים בישיבות הסדר, עוד 40 מיליון, פעילויות רכש אגף מוסדות תורניים, עוד 4.5 מיליון, השתתפות בשכר במועצות דתיות ואזוריות, כי הם רוצים להגדיל את הג'ובים במועצות הדתיות, אז צריכים להוסיף שם כסף, עוד 68 מיליון, ייעוץ והדרכה בטהרת המשפחה, עוד 6 מיליון, קשרים התפוצות, רבני קהילות, עוד 15 מיליון, מבני דת, עוד 160 מיליון, קברי אבות, עוד 5.5 מיליון, פשוט בורדל. קשר עם הקהילה היהודית, עם הקהילה נוער חרדי, עוד 15 מיליון, נוער חרדי מנותק בקהילה, עוד 42 מיליון. לא יאומן, זה כאילו אין פה, זה מדינה, מי שקורא את זה, זה מדינה שחרדים ביוש, זה הכל. מרכזי חוסן ביוש, עוד 10 מיליון, בינוי פנימיות ביוש, עוד 60 מיליון, למה? כי אפשר, העצמת תשתיות מורשת, עוד 6 מיליון, בואו נראה מה יש לנו כאן, הנה, תפעול מיון קדמי בקריית שמונה, 3 מיליון, כי נגמרו, ראיתם כמה מאות מיליונים ומיליארדים הלכו שם, יד ושם קיבל רק מיליון. החינוך העצמאי, שוב פעם, זה חינוך חרדי, שלא תורם למדינה, רק הולך דרדר אותה, עוד 55 מיליון, עוד פעם החינוך העצמאי, שיפוצים למוסדות, עוד 50 מיליון, אבל החברה למתנ"סים קיבלה גרוש ורבע, 30 מיליון, שזה כלום לעומת הסכומים,
הילולת הבבא סאלי קיבלה 4.5 מיליון. הצטיידות בתי חולים בפריפריה רק 8 מיליון, כי לא נשאר. גרעינים תורניים 4 מיליון. השמת מורים לפריפריה 2 מיליון, זה פשוט בדיחה. השמת מורים לפריפריה, שמעתם? אזרחים סוג ב' 2 מיליון. שמעתם מקודם את המאות מיליונים? 2 מיליון להשמת מורים לפריפריה. מלגות לסטודנטים בנגב 8 מיליון סך הכל. חדרי מיון קדמיים בנגב 5 מיליון סך הכל. פרויקטים לחשיפה וחיבור בין האוכלוסייה החרדית לגליל ולנגב 6 מיליון. תוכנית שנת מעבר לצעירים בחברה החרדית 9 מיליון. מעונות יום גם חרדים 20 מיליון. פשוט לא יאומן. טוב, זה היה ככה סעיפים נבחרים. עכשיו, אני אגיד לכם מה הולך לקרות. הם רוצים להעביר 14 מיליארד שקלים, שגם האוצר אומר שהעברות בצורה הזאת הולכות בגדול, בשפה העדינה של האוצר, להחריב את המדינה. עכשיו, סמוטריץ' בנוגע לקרן הארנונה, לקח את ראש אגף התקציבים ואמר, תראו מה אתם רוצים, איזה איש חכם, הוא אומר שהקרן הארנונה הזו טובה. עזבו שיש לו אינטרס, כי זה מכניס הכנסות לאוצר, אבל הוא אומר שהקרן טובה. אבל מה שסמוטריץ' לא מספר לכם, זה שאותו אגף תקציבים, שהוא הילל אותו בהקשר של הקרן הארנונה, כתב מסמך 14 עמודים, שאומר בגדול, התקציב הזה הוא אסון, הוא אסון. למה הוא אסון? כי הוא בעצם מוכר את כל העתיד של הילדים שלנו לטובת הממשלה עכשיו, כי הממשלה עכשיו רוצה שותפים קואליציוניים חזקים ומבסוטים, גם החרדים וגם המתנחלים הקיצוניים, הם רוצים אותם מבסוטים, כדי שהם יוכלו לעשות כל המהלכים שלהם, מערכת המשפט והקטנת השלטון המקומי, ופגיעה בכל המוסדות ויועצים משפטיים וכן הלאה, כדי לבסס את השלטון שלהם עשרות שנים קדימה, נתניהו וחבריו. ולכן הם מוכנים למכור את העתיד של הילדים שלנו. לדוגמה, זה שהם מכניסים מיליארדים לתוך החינוך הלא מפוקח, בלי לימודי ליבה וכן הלאה. האוצר אומר, לא אני, שזה הולך להוריד את כמות הגברים החרדים שיצאו לעבוד, ולהעלות למשק ב-40 שנה הקרובות טריליונים, לא מיליונים, לא מיליארדים, טריליונים, טריליונים. אתם שומעים את המספר טריליונים? מה אפשר לעשות עם טריליונים? לא להביא כמו איזה מסכנים, כמה מיליונים לחדרי מיון קדמי בקריית שמונה. עובדים עליכם, חבר'ה, זה בית זונות, אין לי מילה אחרת. סורי, עוד מעט 12 בלילה, כבר מעל 12 בלילה, סליחה. זה בית זונות. מה שקורה כאן זה בית זונות, ואנחנו לא נשתוק, כי הדבר הזה קשור באופן ישיר לניסיון שלהם למהפכה המשטרית. זה ממש הפלייבוק ההונגרי אחד לאחד. לרסק את מוסדות השלטון ומערכת המשפט, להחליש את התקשורת, לקחת כספים למקורבים ולהחליש את השלטון המקומי. זה ממש אחד לאחד, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו עוד נצא גם השבוע וגם שבוע הבא, ונהפוך פה את המדינה עד שהביזה הזו תיפסק, ושהם יבינו שזה לא יכול להיות ככה. לא יכול להיות שציבור קטן פשוט עושק את כל הכסף מהרוב המתון, אשכנזים ומזרחים, חילונים ודתיים, ימנים ושמאלנים. לא יעבוד לכם הניסיון לפלג אותנו. כל העם, רוב העם, לא רוצה שיעשקו אותו.